היי, כאן גיא וברוכים הבאים לפודקאסט זולו. זה היום האחרון של שנת 2007 ואנחנו בכנס השנתי של פרל וורקשופ שמאורגן על ידי גבור מהפודקאסט הקודם, ונעבור לפודקאסט. שלום גבור. שלום. אתה יכול לספר לנו קצת מה קורה פה? מה, איפה אנחנו? אנחנו נמצאים ברמת אפל, איך קוראים לזה? סמינר אפל. ויש פה כרגע פרל וורקשופ, שזה כנס קטן של אנשי פרל, שמשתמשים בפרל בארץ. מה שנראה עד עכשיו זה שהוצגו פה הרבה מאוד דברים מעניינים שאנשים עושים, זאת אומרת כל מיני דברים שאנשים שונים עושים בתחום של פרל? כן, אני השתדלתי לשים הרבה הרצאות יחסית קצרות, ביקשתי מאנשים שיקצרו כדי שהרבה אנשים יוכלו להרצאות, והרבה אנשים ב-20 דקות, 30 דקות יהיו, וכל אחד מדבר באמת על הנושאים שמעניינים אותם. ואתם יודעים כבר קצת מאיפה אנשים, מאיפה הם הגיעו? אני אף פעם לא הצלחתי להגיד חתכים כאלה, הספונזרים תמיד שואלים אותי איזה אנשים יגיעו, ואני מגיעים מתעשייה, מכל מיני חברות, מאוניברסיטאות. כן, הרבה אוניברסיטאות יש פה. לא יודע, מחברות כמו אינטל או מרוול, או חברות שעושים צ'יפים, אנשים, יש פה אנשים מטלרד למשל, אני חושב שבניהול תצורה דווקא שם. חברות שמשתמשים בבקרת איכות, מצ'קפוינט יש פה הרבה אנשים, מ-F5 יש הרבה אנשים שהם חברות סקיוריטי ומשתמשים ב-QR. אתה יודע מה קצת ככה הפתיע? בדיוק דיברנו על זה מקודם בארוחת צהריים, שהרבה מהאנשים שרואים כאן זה לא אנשים מוכרים מקהילת התוכנה החופשית בישראל, שיש פה הרבה אנשים שאנחנו לא מכירים. יש פה הרבה אנשים... זה מאפיין את קהילת פרל, זו השאלה? אני לא יודע, אני חושב שבקהילת הלינוקס, אני חושב שאני מתכוונת, אנשים... חלקם לפחות יותר צעירים, או לא יודע, בעצם יש הגרעין אולי לא. פה המון אנשים באים באמת מהתעשייה, זאת אומרת, שעוברות בחברות, הם הרבה פעמים לא מחוברים ישירות לקהילה. יש פה די הרבה אנשים שהם לא מחוברים, הם הרבה פחות משתתפים נגיד למיילינג ליסטים או דברים כאלה. אבל הם כן מגיעים לכנס כזה פעם בשנה שאנחנו עושים, ופה אנחנו כן מנסים לחבר אותם קצת יותר למה שקורה בקהילה, לפרל ספציפית. יופי, תודה רבה גבור. תודה לך, תודה לך. שלום רינה. שלום. שלום. אני שמעתי שאת בזמן האחרון מפעילה את מועדון הפרל הירושלמי, ורצינו לשמוע גם איפה ומה אתם עושים ומתי אתם נפגשים ומה פתאום את עושה את זה. כן, אני עושה את זה בגלל שפרל זה שפה מאוד מדליקה, ואני רוצה ללמוד עוד על זה ולשמוע, לדבר, להחליף חוויות. זה קוראים לזה פרל מנגרס, זה ביטוי עולמי שאנשי פרל המציאו, ואנחנו נפגשים פעם בחודש בחברת אקס ליבריס. תודה רבה לך. רובין, שלום. שלום. אני שמעתי שנתת הרצאה מאוד מעניינת, ולצערי הרב לא צילמנו אותה. מה שכן, אם תוכל קצת לספר על מה הרצאת ומאיפה אתה מגיע לכאן. בסדר, אז קצת רקע, אני עובד כבר הרבה מאוד שנים גם בפרל וגם בתכנות בווב, ובסיסי נתונים, משהו כמו כמעט 20 שנה עכשיו, כן, אני ותיק בזה, אבל בשנים האחרונות, אני עכשיו חזרתי מארבע שנים בשיקגו, איפה שעשיתי, עבדתי על דוקטורט בשילוב של מדעי המחשב וגם פסיכולוגיה וגם עיצוב לטובת החינוך. אני עדיין דוקטורנט, אני עדיין, זה ייקח לי עוד כמה שנים טובות, עוד שנתיים, שלוש שנים בדרך עצמי. אולי נוכל לקבל כמה טיפים לזולו. בשמחה. אבל בעצם אני ראיתי הרבה מאוד, בעצם בשנים האחרונות למדתי הרבה מאוד על איך אנשים לומדים, ואיך כדאי לאנשים לנסות גם ללמד וגם ללמוד. ורציתי להביא חלק מהניסיון שצברתי והרעיונות שאני למדתי
לכאן, כדי שמתכנתי פרל ילמדו גם איך הם יכולים ללמוד פרל יותר טוב, שהרי אנחנו באנו בכנס הזה כדי ללמוד יותר טוב, ללמוד פרל, ואיך אפשר לעשות את זה יותר טוב, וגם למי שמלמד קורסים בפרל, איך הוא יכול להעביר קורסים שיהיו יותר נכונים, ושאנשים יספגו ויתפסו יותר מושגים. אוקיי, אתה יכול לתת לנו איזה כמה טיפים קטנים כאלה? בהחלט. אז אחת הבעיות הכי גדולות בחינוך, כבר אנחנו יודעים עליו כבר יותר מ-100 שנה, זה שמה שלומדים בהקשר אחד נשאר באותו הקשר. כלומר, אם אני לומד חשבון בכיתה בבית ספר, יכול להיות שאני אלוף בחשבון בבית ספר, אבל אני לא יודע מה לעשות מחוץ לבית הספר. במקולת. במקולת למשל. יש למשל דוגמה של ילדים שמוכרים סוכריות בצי הרחוב בברזיל. והם יכולים לעשות חיסורים וחיבורים בלי שום בעיה, אבל ברגע שמכניסים אותם לבית הספר, אין להם מושג מה לעשות. Blackout. אז בעצם, ואנחנו כולנו אותו דבר, בעצם מה שאנחנו לומדים בהקשר אחד, לא זוכרים בהקשר אחר. ולכן, אחד האתגרים ואחד הדברים החשובים יותר הוא ללמוד דברים בהרבה מאוד, מהרבה מאוד אספקטים, בהרבה מאוד הקשרים, כך שנוכל לנצל את הידע הזה בהרבה מאוד הקשרים בעתיד. למשל, אם אני רוצה לתכנת בפרל, ואני רוצה לדעת איך למשל לתכנת באובייקטים, אסור ללמוד את זה בדרך אחת. אני צריך לנסות את זה בכמה דרכים שונות, בכמה הקשרים שונים, וכך, אחרי כמה הקשרים, נגיד שלושה, ארבעה הקשרים, אז אני אוכל לשלוף את זה מתי שאני צריך אותו. עוד דבר, עוד טיפ, הוא שבעצם מי ששומע הרצאה, הוא תופס טיפ טיפונת שזה, אבל לא לומד באמת. מה שחייבים לעשות, מה שקוראים לו constructionism, זה אני בונה את הידע שלי דרך הבנייה עם הידיים. כלומר, אם אני מתכנת, אם אני בונה משהו... מחשב ליד ולהתחיל להתנסות. נכון. ומה שאת אומרת זה בהחלט נכון, שאני צריך לנסות ולטעות ולקשר, ודרך מה שאנחנו אומרים בעולם המחשבים זה דיבאגינג, אני מדבג את התוכנה שלי, זה גורם לי ללמוד עוד יותר טוב. ואחד הדברים החשובים ביותר שאנחנו מנסים ללמד בקבוצת המחקר שלי הוא, למשל, שחשוב מאוד לשבת, לנסות, לטעות, וללמוד שוב ושוב ושוב עד שאנחנו מגיעים איפה שאנחנו רוצים. אוקיי, ואתה יכול יותר לספר על מה בדיוק הדוקטורט שלך? זאת אומרת, מה ספציפית? ספציפית, אז יש, הנה, זה הלינק לאתר. אז אני עובד, קבוצת המחקר שלנו עובדת על תוכנה בשם נטלוגו. ונטלוגו בעצם מאפשרת, היא תוך שפת תכנות, אבל היא מאפשרת לאנשים כבר מכיתה ד' ומעלה לבנות סימולציות ממוחשבות. סימולציות במדעים, בחשבון, במתמטיקה, במדעי החברה. בונים את הסימולציות האלה, מבינים הרבה יותר טוב מה קורה, כי אז הם בונים והם לומדים וטועים. אז אני בעצם בונה ויקיפדיה של סימולציות. שאם מישהו שנמצא בתל אביב, ומישהו שנמצא בשיקגו, ומישהו שנמצא בלוס אנג'לס, יש להם רעיון דומה, והם רוצים לשתף פעולה, הם יכולים לשתף פעולה ולכתוב את המודל, את הסימולציה הזאת, ביחד. ואם את כותבת משהו ואני רוצה לנצל את מה שאת כתבת ולשנות אותו קצת, אז גם תוכלי לעשות את זה. זאת אומרת, וויקי אבל עם אפשרויות קצת יותר מתקדמות? וויקי אבל למתכנתים. כלומר, ויקיפדיה זה לטקסט בלבד. כאן מדובר גם בגרפיקה, גם בממשק, גם בתכנות, שאני אוכל להשוות מהם ההבדלים בתוכנה שלי לבין התוכנה שלך. שמעתי שאתה כותב באופן קבוע ללינוקס ג'ורנל? זה נכון. אני...